מה הרעיון? הרעיון הוא שבו זמנית גם כן הוא ההפך. בו זמנית הוא גם ההפך. הוא גם שמח, אוכל, לא... בו זמנית, בו זמנית. למה לא לנקום ולנדור? למה לא להסביר לך? את לא מבינה שאם הוא לא ירצה לנקום, הוא לא ירצה להסביר לך? בן אדם שלא ירצה לנקום במישהו, הוא יגיד, מה זה ייתן לי שאני אנקום בו? אז מה זה ייתן לי שהוא יהיה? מה זה ייתן לו לעזור לך? מה זה ייתן לו? את חושבת? נכון? זאת אומרת, צריך להיות לך אינטרס שיהיה לו אגו. רגע, אבל אני שואלת עכשיו שאלה באמת. כן. הוא צריך רק לרצות למקום, או שהוא צריך למקום בפועל? למקום בפועל. לא, כי אני עכשיו באמת לבד מלא עם עצמי. כאילו, אז אתה אומר, זה אין סדר. יש באתר, דרך אגב, את הדבר, באתר יש על זה עוד כמה וידאויים, זה כתוב בספר שיחות הר"ן, יש על זה את הוידאויים שנקראים או אור של משיח, או נוקם ונותר, יש את זה כמה, כמה פעמים דיברתי על הנושא הזה של הנוקם ונותר. צדיק אמיתי נמדד ביכולת שלו להיות פושע. אני יכולה לחשוב כאילו... אבל אם הוא רק פושע, אבל אם הוא רק פושע, הוא לא צדיק אמיתי. אם מישהו עושה לי משהו מאוד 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 רע, לא, זה לא נקרא לנקום, רק אם הוא עושה לך טיפה רע, לא מאוד רע. לא, זה סתם. אבל אני לא אנקום בפועל. לא, אני מדבר איתך על זה שאת מוכנה לנקום במישהו, לא רק על זה שהוא עשה לך טיפה רע, על זה שחשבת שאולי הוא יעשה לך רע, גם על זה את נוכל לנקום. ככה אני מטומטמת. לא, אז את דומה חכמה. יוצא מכך שאני... יש מישהו שעובר לידך. לא, שאני לא חושבת, שאני לא חווה את זה. שאני לא מרגישה את זה. את צריכה לבדוק עם הצדיקה? לא, להפך. אתה אמרת כאילו, אתה אמרת שמי שלא, הוא כלום, הוא אפס. מי שלא מה? מי שלא נוקם ונותר ו... נכון, אמרתי את זה, נכון? לא, לא, אבל לא סתם נוקם ונותר, בשיא המקצועיות, אתה נוקם במישהו על זה שחשבת בטעות, שאולי הוא בטעות חשב לפגוע בך. אבל עכשיו אני שואלת שאלה, אם זה בטעות, זה לא מקצועי. אז רגע, מי שאין לו... לא, הוא בטעות, אני לא בטעות, אני יודע שהוא חשב אולי בטעות לפגוע בי, זה... הוא לא נוקם שאלה, הוא חשב מקצועי. לא, בסדר, על זה ש... על זה שמפריע לך שהוא קיים איתך באותו כדור הארץ, אתה נוקם בו. לא, גם אם לא עשית כלום, אתה קיים פה, גזלת לי חמצן, לא מגיע לך שלנקום לך. אבל יש כל כך הרבה אנשים שצריך לנקום בהם, שכבר מעדיף לנוח. תבינו. מה זה לנקום? איזה... בוא. לנקום, למה זה לנקום? לנקום זה להשמיד. זה עושה? לגמרי. להרוג. לחסר. להשמיד. לא רק... לא רק להשמיד אותו. אז כדאי לנקום בך. אבל אז לא יפה שעזור לך. לא לתגוע עד הסוף. את פוגעת לי כבר מספיק. קודם כל, את כבר פוגעת לי מספיק. זה שאת קיימת זה סיבה מספיק טובה שאת פוגעת לי. ודבר נוסף, אל תדאג לי, כבר נוקם בך. למה את חושבת שאת סובלת? חשבת פעם? חלק מהנקמה שלי. אני אומר, היא פגעה לי באגו. היא מפריעה לי להיות קיים לבד, אז אני נוקם בך. באמת סובלת, באמת סובלת. למה את לא יודעת שאת לא סובלת? בגללך. מה זה נקרא לנקום? לנקום פירושו להעלים את שיא האכזריות, להעלים את הקיום שלו. מה זאת אומרת להעלים את הקיום שלו? לא רק להרוג אותו, לוודא שהוא גם לא יוכל לחזור בגלגול לעולם עוד פעם. צריך לסוף אותו, מה לעשות אותו אחר? לחתוך לדבר מוציאה. מה אתה עושה? אם אתה שורף אותו, אתה שרפת רק את הגוף, אתה צריך להרוג לו את הנשמה, לא את הגוף. אי אפשר, לא ניתן. אי אפשר. ואם אתה... אי אפשר. או אתה לא יודע איך. אני אומר שאי אפשר. אתה עומד לחוב את זה? אני עומד לחוב את זה, כי מנה זה אתה לא יכול להשמיד. אנרגיה, אתה לא יכול להשמיד. אתה לא יכול או אתה לא יכול? אתה גם לא יכול. אתה מחליט לי מה אני יכול? אז תגיד, אתה יכול להשמיד אנרגיה? כן. אתה לא יכול להשמיד. אתה רוצה לראות? כן. רק ידעת. הנה, יש מה לפי. אתה משמיד אנרגיה. לא. מה אתה קופץ אי אפשר להשמיד אנרגיה? אתה יודע, אתה עכשיו פגעת לי בכבוד. איזה מחבמה? אני אסביר לך במה פגעת לי בכבוד. אני יכול להשמיד אנרגיה. ואתה אמרת לי שאני לא יכול להשמיד אנרגיה, אתה פגעת לי בכבוד, ואתה יודע מה, בתור עונש? מה אתה אומר? בתור עונש, אני לא אגלה לך איך אפשר להשמיד אנרגיה. זה עוד מה שאתה... אם היית אומר לאליעד, אני מכיר בכך שאתה יכול להשמיד אנרגיה, אפילו אם היית מטיל ספק, אפילו היית אומר לי, האם אתה יכול להשמיד אנרגיה? גם פגע לי בכבוד, כי אותי נסתיות מספק. נכון, ואם אני... אליעד, נכון, אתה יכול... זו חנופה גם.
גם חנופה אתה לא מקבל ממני, אז אתה בכל מצב אני בחוץ. אני רוצה לא חנופה. אני לא רוצה חנופה. אני רוצה לא חנופה, אני רוצה חנופה אמיתית. אני רוצה שבאמת תחשוב, שאתה מתחנן, שאתה באמת מתכוון. אם אני אגיע לחנופה אמיתית, אתה יודעים, זה לא מספיק. לא, זה מספיק. כי זה לא יפה מה שאתה עושה. מספיק, מספיק. אתה יצא החוץ. זה לא מספיק. אז אתה יבוא בחוץ, תגיד. לא, אני צריך אבל חנופה אמיתית שכשתכניף, אני רוצה להרגיש שאתה באמת מתקבל לזה. לא, לא, לא. אה, כי חנופה לא עשתה. לא, אני יודע שגם שם אני מקבל ברקס. לא נכון. לא נכון? אתה מוכן שמישהו יעמוד בינינו, שיהיה עד שנייה? כן, הנה. איזה אנרגיה מסוימת? כן. אוקיי. בלי אנרגיה, אני עומד מאחור. לא, לא. אתה יכול תמיד להמציא לי עוד משהו. ביום שאתה תבין כמה אני חכם, תקבל את השכל שלי במתנה. אוקיי, יש לסוף, אני מתאר לך איתך. בסדר, בסדר. אתה מבין שזה אותו דבר, אם נבין כמה אני חכם, זה אומר שיש לו את השכל שלי. אם אין לך את השכל שלי, אתה לא יכול להבין כמה אני חכם. הבנו? לא. לא הבנת. תתחיל להגיע.